בתערוכת החדשנות של ליקה והחממה, יש לכם הזדמנות לעסוק באתגרים אמיתיים בשיתוף פעולה עם התעשייה. כאן יש לכם הזדמנות לעבוד עם מומחים וחברות ויזמים על האתגרים הכי חמים שיש היום. ובעצם נרתום טכנולוגיה לטובת הסביבה וייצור של מזון. אז תזכרו, אתם הכי טובים שיש, ושיהיה לכם המון בהצלחה. חברת ריבוליס מייצרת צינורות השקיה, טפטוף חד פעמי לעונה אחת וטפטוף רב פעמי להרבה עונות. אנחנו עובדים בכל העולם ואנחנו מייצרים בשנה מאות אלפי טונות של צינורות טפטוף מפלסטיק. הפלסטיק הזה יושב בשדה ובסוף העונה יוצא מהשדה. אנחנו בעצם רוצים לקחת את הצינור, להוציא אותו מהשדה, לקחת אותו על המשאית, להביא אותו למפעל המחזור, למחזר את הצינור ולשים בצינור החדש כמעט את כל הכמות של חומר ממוחזר ולהחזיר אותו לשטח. אחד הדברים הכי בעייתיים זה ברגע שהוצאנו אותו מהשדה, אנחנו שמים אותו במשאית, רוב המשאית היא אוויר. משאית יכולה לשרוף 20 טון, פתאום היא סוחבת רק 5 טון פלסטיק. זה המון פגיעה באיכות הסביבה שהמשאית נוסעת הלוך חזור. האתגר שלנו זה איך להוציא את הצינור מהשדה ולגרום לכך שהוא ייכנס בנפח מאוד קטן למשאית. האתגר השני שלנו היא לתת לחקלאי כלי שבאופן מדויק ידע לתת לו חיווי, מתי המערכת כבר לא יעילה, והוא צריך להחליף אותה. מערכת הטפטוף לאורך הזמן בעצם מתבלה או נסתמת, אם זה משימוש בדשן, אם זה משימוש במים פחות טובים מלוכלכים. האתגר השלישי מדבר על מטע. במטע יש המון עצים ויש המון יחידות שטח. היום משקים את המטע אחיד, כל העצים מקבלים אותו דבר. אבל תזכרו שכל עץ רוצה לשתות קצת אחרת, רוצה קצת לאכול אחרת. האתגר הוא לפתח מערכת השקיה שיודעת לתת לכל עץ, לכל יחידת שטח קטנה, את כמות המים וכמות הדשן הרצויה. שמי יובל שמיר, יזם של חברת בינג קלימה. החברה מפתחת, מייצרת ומשווקת מערכות אגרו-פוטו-וולטאי, כלומר מערכות של פאנלים סולאריים שמתחת מגדלים גידולים הידרופונים או במצע מנותק. גם בחקלאות העירונית וגם בחקלאות שנמצאת בשטח יש בעיה של כוח אדם, ועל ידי רובוטיקה כזאת או אחרת ותוכנות אנחנו יכולים לקצר את כמות שעות העבודה, לייעל את המערכות, שזה יהיה גם כלכלי וגם מקיים. האתגר הראשון שאנחנו פונים אליכם הוא במערכת של מצלמות ומערכת של סנסורים עם תוכנה וחומרה שלקוחות יכולים להזמין את הגידולים דרך התוכנה. על הגג יש גידולים כמו חסות, ואתם מהבית תוכלו להסתכל על איך החסה גדלה, מתי היא מוכנה לקטיף, ולבוא לקטוף ולהזמין את הגידול הבא שתרצו. האתגר השני זה מערכת רובוטית שתיסע בין המכלים, בין המערכות שלנו. הרובוט גם יקטוף את הירקות לתוך המכלים, וגם ידע לשתול ממגשי שתילה את הגידולים החדשים. שמי יובל תמיר, אני עצמי נפגע צלילה בנחלים בנחל הקישון. אני רוצה להזמין אתכם למצוא פתרון לבעיית הזיהום בנחלים של חיידקים פתוגנים וזיהום כימי של דשנים ודברים כאלה. קודם כל צריך לזהות מה הבעיה, איזה סוגי זיהום יש באזור שאנחנו רוצים לפתור. ב', איך אנחנו פותרים את זה, יש מספר סוגים, יכול להיות עצות, יכול להיות צמחי מים. ואחרי שמצאנו את הפתרון, כדי לעשות את זה, להשלים את זה ככלכלה מעגלית, אנחנו צריכים למצוא גם פתרון מחזורי לפתרון שלנו. בעיה נוספת שהייתי מעוניין לפתור זה נושא של קרקעות מזוהמות, שזוהמו מתעשייה, מזיהום חקלאי ומזיהומים עירוניים נוספים. האדמות האלה גורמות לתהליכי מדבור ולעיבוד קרקעות שהן מאוד חשובות לעתיד ולעולם, וגם אי אפשר לבנות שם. אני רוצה להציע פתרון בנושא של שימוש בפטריות ועובשים. לצורך זה אני מבקש מכם למצוא את סוג הזיהום בקרקע שנגדיר אותה, לאחר מכן למצוא את סוג הפטריה או סוג העובש, וג' מה השימוש לכלכלה מעגלית שאנחנו יכולים לעשות איתו, שהוא לא יהפוך להיות לזיהום בפני עצמו. שלום לכולם, אני ראובן. אנחנו השנה הולכים לעשות ניסוי ביחד עם מהנדסים ללא גבולות, שהמטרה שלו היא למעשה למצוא את הדרך לייצר הכי הרבה למנה
על מנת להאכיל תרנגולות באפריקה. אנחנו בעצם ניקח את בריכת הלמנה הזאת, ובאמצעות סנסורים שאנחנו נשקיע בתוך המים ועל פניהם, ננסה למדוד את רמות ה-CO2 ורמות החומציות בתוך המים, ומכאן להגיע לפתרון אופטימלי לייצור מקסימלי של עדשות מים להאכלת תרנגולות לייצור ביצים.